אנחנו מדברים על בסיס של תורה, אנחנו מתקרבים למעמד הר סיני, וכשאנחנו מדברים על תורה, על מצוות, על יראת שמיים, על עבודת השם, על כל, על כל, על כל התורה והמצוות מתחילה ועד סוף, הרי אי אפשר לגשת לתורה בלי אמונה. אם אין אמונה אין ממה לדבר בכלל. עיקר המצווה הגדולה של האדם, עיקר הציווי הוא להגיע לאמונה. אבל איך אפשר לצוות על אמונה? אמונה זה לא ציווי, זה צריך משהו שתבוא ממך. אבל ציווי לאמונה זה ציווי על ההתבוננות. אדם לא ילך בעולם הזה כמו עיוור. אתם יודעים, לפעמים יש מצב שאתה רואה מישהו שהוא מנסה בכל הכוח לעשות הכל כדי שתשים לב למשהו. למשל, אישה לפעמים מנקה את הבית או סדרה, היא מנסה למשוך את תשומת לב של בעלה שהוא לבד יבוא ויגיד וואו. אבל משום מה, הבן אדם לא משדר מה שנקרא, הוא לא... אז אתה מנסה להזיז עוד משהו ועוד איזה דבר כדי לגרום לו ולגרות לו את העיניים, מה שנקרא, שכן יסתכל וכן ישים לב. זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. אנשים אפילו לפעמים קונים איזה, אנחנו לא שמים לב, אנחנו לא ערניים לשטח. אנחנו חסרנו קצת בעבד לרחה כמוך בקטע הזה של חבר קנה אפילו איזה נעל חדשה, לא יודע מה, והוא מצפה שתגיד לו וואי איזה יפה, בסדר, איזה חולצה יפה, לא משנה. הוא קנה רכב, הוא הזכיר אפילו דירה, רק הזכיר, הוא מצפה שתגיד לו, שכאלה באים לחנוכת בית, מזל טוב, מזל טוב הולכים. בואנה, דירה יפה, תשמע, טוב טעם, ברוך השם, מקום טוב. תן לו את ההרגשה של עשיתי מעשה טוב. העסקה שלי הייתה טובה, הייתי חכם. פעלתי בחוכמה, מה שנקרא. זה דבר, רבותיי, שהוא מאוד מאוד חשוב. חז"ל אומרים, לעולם תהיה אדם דעתו, דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. מה זה נקרא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות? אל תגיד לחבר שלך את מה שאתה רוצה לומר, תגיד לחבר שלך את מה שהוא רוצה לשמוע. נתתי לכם על זה כמה פעמים דוגמאות. חבר שלך קנה אוטו, קנה בית. יש כאלה תמיד החכמים של אחרי מעשה. למה קנית? למה לא שאלת אותי? איי, איי, איי. בשביל מה עשית את זה? למה הרסת לו את הכל? בוא נאמר ככה, בוא נאמר את האמת, שגם אם הוא היה בא אליך, יכול להיות שהיה לדפק יותר, ויכול להיות שגם לא היית עוזר לו, אתה לא מבלבל את המוח. מה הקטע הזה? להראות שכאילו, תשמע, אני הסוחר, למה לא עברת דרכי? תשמע כל הסיפור הזה, הבלבול מוח הזה. לפני שהוא קנה, אין לי בעיה, תגיד לו את זה לא טוב, את זה אל תקנה, אחרי שהוא קנה, תגיד לו, תשמע, אח שלי, מה שקנית, הכי טוב, ועשית עסקה מצוינת, עשית עסקה נפלאה. איפה הגמרא אומרת את זה, אתם יודעים? בית שמאי ובית הלל נחלקו לגבי אדם שהתחתן. מה עושים בחתונה? כולם מכירים את השיר? חושבים שזה שיר, זה לא שיר, זו גמרא. כיצד מרקדין לפני הקלה? מה זה כיצד מרקדין? כאילו איזה צעד תימני או צעד בלגי? זה לא העניין. כיצד מרקדים זה מה אני אמור לומר בריקוד? הרי עיקר שמחת חתן וכלה זה לשמח אותו, את החתן שהוא באמת עשה עסקה טובה, שהוא לא נפל בפה, שהוא לקח אישה טובה. בית הלל אומרים, בית שמאי אומרים, בית הלל אומרים, כלה נאה וחסודה. תבוא אליו תגיד לו, תשמע, כלה נאה, ממש יפה, וגם חסודה, תשמע, היא יש לה מידות טובות. בית שמאי אומרים, לא. אתם יודעים מה בית שמאי אומרים? קלה כמות שהיא קלה. מה זאת אומרת? תגיד לו את האמת. אמרו להם, תקשיבו טוב על הטענות של בית הלל ובית שמאי. אמנם שאני נכנס פה למקום אחר ממאיפה שרציתי להגיע, אבל לא משנה, זה אני צריך להגיע לשם. אמרו להם בית הלל, בית שמאי לבית הלל, תגידו, הרי שהייתה הקלה עיוורת, חיגרת, סומה, יש לה עין מזכוכית, יש לה רגל פרוטזה, יש לה אף כמו תפוח אדמה, כזה גודל.
אני יודע, האוזניים שלה כאלה, השיער שלה כזה, היא מחייכת, אם אתה מסתכל עליה, אתה מקבל חרדות וסיוטים. תגיד לי, כאילו, מה תגיד לו, נאה? מה נאה? איך אפשר להגיד נאה על דבר כזה, ריבונו של עולם? זה הרי לא גוף ולא דמות הגוף, זה לא מתחיל. מה? זה הטענה של בית שמאי. אתם יודעים מה בית הלל עונים להם? אמרו להם בית הלל לבית שמאי, הרי שחברו קנה מקח בשוק. חבר שלך קנה משהו. מה אני אמור לעשות? ישבחנו בעיניו או יגננו בעיניו? תגיד לי, אחרי שהוא כבר קנה, מה אני אמור לעשות? להגיד לו כל הכבוד? ולהגיד לו, מה קנית? מה אני צריך לעשות? אחרי שהוא כבר קנה, לפני שהוא קנה לא דיברנו. אמרו להם, ודאי שצריך להגיד לו שזה טוב. מכאן אמרו חכמים, לעולם תהיה דעתו של האדם מעורבת עם הבריות. מה זה מעורבת עם הבריות? אל תגיד לו מה אתה רוצה להגיד, תגיד לו מה הוא רוצה לשמוע. הוא כבר עשה עסקה, הוא מחכה שתבוא, תגיד לו, אח שלי, מזל טוב, מצוין, אין עליך. רבותיי, זה נקרא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות, זה נקרא חוכמה, זה נקרא תבונה, זה נקרא לנהוג עם שכל. אתה לא הולך להגיד מה אתה רוצה להגיד, מה יש לך בבטן, אתה צריך להסתכל מה הוא רוצה לשמוע ולא מה אתה רוצה לומר. עכשיו הוא כבר קנה, שמח אותו בקניין שלו. רבותיי, כשאנחנו מגיעים לעניין של אמונה, אני רוצה לקיים תורה ומצוות. יהודי רוצה להגיע לקיום תורה ומצוות. איך הוא יגיע לתורה ומצוות אם הוא לא נמצא שם, אם הוא לא נמצא באמונה? כשאני רוצה להגיע למישהו, כמו שאמרתי לכם, לגרום לו לראות את מה שאני עושה, אני מגרה לו את העיניים. אני מנסה לעשות את זה, אני יודע, הוא קנה נעליים, אז הוא עושה ככה עם הנעליים. שישימו לב, קנית נעליים חדשות, ממש, בואי נעלה איזה נעל, חבל על הזמן. כמה עלתה לך? וואו, מחיר מצוין, מעולה. שמע, עשית עסקה טובה. הוא מנסה, אם גבר עושה את זה, אישה זה על חד כמה וכמה. הוא קנה בית, הוא קנה אוטו, הוא מנסה להראות לך, ואתה צריך להגיד לו, שמע, מזל טוב, שלחצה בדרכים שלו, מצוין, אוטו הזה מעולה. האוטו הזה אפס תקלות. אפס תקלות. האוטו הזה אפס, נקודה, תקלות. בסדר, לא משנה, אנחנו יעיית את זה, אחר כך תשאיר לו. אבל תן לו להרגיש טוב. האוטו הזה השני, אפס תקלות. אחר כך אתה יכול לנקד את זה שבא לך, אבל לא משנה. אני אומר, רבותיי, צריכים לדעת להיות חכמים. מישהו מנסה פה לגרות אותך, תסתכל, תגיד לי משהו. רבותיי, אני שואל אותך, מה אם יש מישהו בעולם שמנסה לגרות לנו את העיניים יותר מהקדוש ברוך הוא? עצים, פרחים, חול, ים, דגים, אלמוגים, נשרים, תנשמות, דבורים, זבובים, יתושים. לפעמים הוא אפילו נותן להם לעקוץ אותך שתזכור שיש מישהו ששלח אותו לתת לך אחד. וואלה, תתעורר. כלום. תעצור, בואלה, אני פה. מי ברא אלה? תרים את העיניים. תנסה להישדר אמונה. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. אנחנו חייבים, רבותיי, הרמב״ם שואל איך אדם יכול לאהוב את השם. ואהבת, איך אפשר לצוות על אהבה? שואל הרמב״ם, תגידי. תשמע, אני אומר לך, אני בא אליך, תשמע, אתה חייב לאהוב אותי. אם לא תאהב אותי, חבל לך על הזמן. מה אתה מצווה אותי לאהוב אותו? איך אני יכול לאהוב מישהו שהוא מצווה עליי לאהוב אותו? אהבה זה לא משהו שאפשר לתת בו ציווי. אתם יודעים מה הרמב״ם אומר? הציווי הזה הוא לא ככה. לא תאהב אותי. נא! אומר הרמב״ם, וכיצד יגיע האדם לאהבה הזו? מה מתכוון הקדוש ברוך הוא שאומר לך ואהבת? שיהיה מתבונן בברואיו הגדולים. תסתכל על הבריאה. בן אדם, תעצור, תסתכל על הבריאה, תעצור, תסתכל על היופי. תסתכל על הדיוק, תסתכל על הדיוק. העולם הזה מדויק, עד להפלי. הגוף שלנו מדויק. כל האיברים שלנו מדויקים. המוח שלנו הוא חוכמה ופלא. הוא מפעיל כל כך הרבה מערכות ברגע אחד, בלי הפסקה, כשאתה יושן ושאתה ער. אוי ואבוי אם יש תקלה אחת ולו קטנה ביותר. אוי ואבוי חליל, התקלה ולא הקטנה ביותר. זה כבר אירוע מוחי ובר מינן, ופתאום חלק עובד וחלק לא עובד. ירחם השם. ואנחנו מתפללים שמישהו חולה. אבותיי, צריכים להתפלל שמישהו בריא. כשמישהו בריא צריך להתפלל, להגיד וואו!
שמישהו חולה זה בכלל לא פלא, כאילו זה, תשמע, זה מיליון מערכות שאחד בתוך השני. אתם יודעים כמה חיישני טעם יש לנו בפה? רק חיישנים של טעם, כמה חיישני ריח, כמה חיישני צבע. 100 מיליון חיישני צבע בעין שלך. אתה קולט על מה מדובר, זה לא מטורף? רבותיי, איזה עיניים יש לנץ? קח איזה מצלמה שאתה רוצה, כמה פיקסלים שאתה רוצה, לא מתקרב. איזה חוכמה עשה הקדוש ברוך הוא בכל בעל חי כדי להשיג את מזונו. זה טורף לילה, אז יש לו עיניים לראיית לילה, הוא קיבל שפנפנים בעיניים, אתה קולט. אז מה? השם מצפה ממך שתתבונן כלפי מעלה, תרים עיניים, שאו מרו מנחם ורו מברא אלה. אבל האדם הולך בעולם ולא שם לב. האדם הולך בעולם ומסתכל על העולם כאילו הוא מובן מאליו. והכל זה בסך הכל טבע. מה זה טבע? זה משהו של, שבמשך מיליוני ומיליארדי שנים הוא פשוט נהיה אבולוציה ובלבולציה ואינסטלציה, ופתאום נהיה פה כל מיני בעלי חיים, אתה מבין? העולם הולך ומשתנה, וכל פעם בעל חיים אחד החליט לזרוק את הזנב, והוא החליט לגדל כנפיים, ודברים פה השתנו. אל תחשוב שזה היה פעם אותו דבר. יש דברים שהם... אדם מוכן לומר הכל, רק לא לומר מילה אחת. אלוקים. מילה אחת, אלוקים. מילה אחת, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, את זה אדם לא רוצה להוציא מהפה שלו. מפריע על האנשים שמישהו ברחוב יעמוד ויניח לאחרים תפילין, זה מציק לו. מה זה מציק לך? הרי אם היה פה צ'רקסי ועושה איזה סגולה או תפילה שלהם, זה לא מפריע לאף אחד, אני מפתיע. הרי הם עומדים היום בר מינן נוצרים ויחלקו את כתבי הסתנה שלהם, יחלקו את זה ליהודים בר מינן. זה לא יפריע לאף שמאלני, ואני בטוח שהוא אפילו יתחבק איתו ויצטלם איתו לרגל הזכות שנפלה בחלקו להצטלם עם זרוב כזה. אבל כשזה יגיע לקטע של דת, זה פתאום, זה נהיה איזה סלידה כזאת. כי אנשים מפחדים מאמונה. למה? כי זה אמת. משקר אין מה לפחד. רבותיי, בפרשה שלנו אנחנו הולכים לקרוא פרשת בהר סיני. בהר סיני, רבותיי, זה פרשת האמונה. שם התורה מצווה שמגיע שנת שמיטה, זה שנה הבאה עלינו לטובה, שנת שמיטה. אח שלי, זה לא כמו היום אנשים. שמיטה, שמיטה, חבידה, מעניין את הסבתא שלו, יושב ליד המחשב ועובד באינטרנט. מעניין את הסבתא שלו. מה הוא יעשה שמיטה במחשב? מעניין מישהו מה זה שמיטה? רבותיי, פעם כל החיים היו סביב הקרקע, שתבינו. זה החיים שלהם, זה האוכל שלהם. זריעה, ואחרי זה קצירה, ואחרי זה כל העבודה של הטונות של המחירה, או שעושים איזה לחם ומוכרים הלאה, לא משנה. אבל זה, הכל סביב זה. זה חיטים, זה שעורים, זה זיתים, זה גפנים, זה פירות העץ וזה פירות האדמה. שנה שלמה. רבותיי, כל התעשייה של ארץ ישראל, כל התעשייה של ארץ ישראל, אין הייטק פעם. זה מה יש, עבודת אדמה. כולם עובדים כפיים אדמה. שנה שלמה, רבותיי, כולם נכנסים לכולל. מי עובד? אף אחד. רוצה לקטוף למכור? אסור. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לאוכלה ולא לסחורה. אסור לסחור בסחור, בסחור בברות שביעית. אך שדה שלך, טיפחת אותה כל החיים, אתה שם שלט גדול למעלה אח שלי, אפקר. כל מי שרוצה בא, לוקח והולך. יש לך שם טונות, אתה לא נוגע בכלום. מבטיחה התורה הקדושה, ידידי, אתה תשמור את המצווה שלי. שבת, השנה בשבת, שנה שלמה היא שבת. כמו יום שבת, לא תזרעו ולא תקצרו ולא תבצרו את נזיריה. אין כלום. שנת שבתון יהיה לארץ. אתם מבינים על איזה גודל אמונה מדובר פה? אותה עם מדינה שלמה, אין כלום. אין מסחר, אין שום דבר. וכי תאמר, מה נאכל? כותבת התורה בהמשך. מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. וציוויתי את ברכתי לכם. מבטיח הקדוש ברוך הוא. תראו מתי הוא נותן את הברכה. רטרואקטיבית, עוד לפני שתגיע השמיטה, כי אני יודע שתשמרו בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. אני מביא לכם בשנה השישית תבואה פי שלוש. מי יכול להבטיח דבר כזה? תגידו לי, איזה שר בממשלה? שר בלי תיק? מי יבטיח את זה? ועשת את התבואה לשלוש השנים, לשנה השישית, השביעית והשמינית. עד השנה התשיעית תאכלו ישן. למה? בשישית אנחנו זרענו, נכון? בשביעית, אז אוכלים תבואה של שנה שישית בשנה השביעית, כשאז לא זורעים. בשמינית, כי אז רק התחלנו לזרוע. עד התשיעית, שלוש שנים התוך, אין מאותה תבואה.
מי יכול לתת הבטחה כזאת? ורבותיי, זו הבטחה שעמדה במשך דורות על גבי דורות. כל עם ישראל ככה עשו. לאדם נראה לפעמים, בוא'נה, איך, איך יהיה, מה יהיה? על מי אתה שואל שאלות? על מי אתה שואל שאלות? על מישהו שבמאמרו, בעשרה מאמרות, 10 אמירות, הוא ברא את כל הגלובוס הזה. ואת כל הגלקסיות, לא גלובוס. הכדור שלנו זה הטניס שבתוך המערכת. זה לא הכדורגל, זה, אתה יודע, זה הפינג פונג של השולחן, אפילו לא, הוא, אתם יודעים, הג'וק. מי שמסתכל על הגלקסיות, רבותיי, הכדור הזה הוא אפילו לא אבק. גרגיר אבק גדול ממנו. וכולנו לכדור הזה ורבים עליו. והגלקסיות, הגלקסיות מסתכלות עלינו ואומרים, מי זה המטומטמים האלה שם? על מה הם רבים המדרובים האלה? תגיד, מי זה שם המטומטמים האלה? תראו לעצמכם, אם הגלקסיות, ככה אנחנו נראים, איך מסתכלים עלינו מלכי השרת? את המטומטמים האלה. על מה הם רבים? על החנייה. על מה הם רבים? משוגעים! משוגעים! רבותיי, בורא עולם ברא את כל העולמות כולם בשביל מי? בראשית ברא אלוקים, בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, ברא את כל העולם כולו. הכל בשבילך, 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 בשבילנו. שמה? שנשמור את התורה שלו. אז יש לו בעיה לתת לך תבואה? תגיד, אתה מסתלבט? אנשים שואלים, איך? מה, הוא קרא את הים? איך? הוא לחץ על השלט. מה הקשקוש הזה? מה זה איך? הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם, הוא ברא את הים. יש לו בעיה להגיד למים זוזו? אנשים רציניים? מה, מתים יקומו? איך? איך את קמה בבוקר? איך? זה יושן וזה יושן. אני שואל אתכם שאלה, מה יותר קשה? מה יותר קשה? מה הם צריכים יותר להתפעל? שתינוק נולד או שמת קם? ודאי שהם צריכים להתפעל יותר מתינוק שנולד. איזה הוא חכם מה רואה את הנולד? זה החכם. וואו, נולד, תראה תינוק מכלום. איך נהיה תינוק, ריבונו של עולם? נכנס לרחם, הוא נכנס... רבותיי, זה נכנס מיקרוסקופי. אין לזה לא התחלה ולא סוף, זה פשוט כלום. טיפת מים, זה לא טיפה אפילו, זה כלום. זה כלום שבכלום. מהכלום שבכלום הזה אתה רואה 1-200 קילו. מאיפה אתה באת? מזה. איך יצא אתה משם ים זרום? כל זה, כל הבטטה הזה יצא משם. כל הבטטה הזה יצא משם. אז אתה שואל שאלות. אז אתם שואלים איך יכול להיות שמת קם? מת, מה חסר לו? יש לו אף, יש לו פה, יש לו אוזניים, יש לו רגליים, יש לו מערכות פנימיות, הכל בפנים, הכל יש. מה בסך הכל צריך לעשות? להגיד לו, קום, הוא קם. למה אתה מתפלא ממת שקם? מה כל כך פלא? חיים מתים. וואו, מה אתה רציני? מת יקום? מת יקום. שתינוק נברא זה הרבה יותר חזק. כשדג משריץ זה הרבה יותר חזק. כשתולעת משי סקורה סביבה את הקורים והיא עושה את הבמבה קטן הזה בצד ויוצא מזה בסוף פתאום מתהפך לפרפר וזה נפתח. זה הרבה יותר מעניין ומטורף מאשר תחיית המתים. ואנשים אומרים לך, איך יקומו? איך יקומו? עושים להם שעון מעורר. מה זה אחר? איזה מין שאלות אלה? מה מקום לשאול בכלל שאלות על הבורא? אנשים שואלים ושואלים ושואלים ילכו בו. מה אתה שואל שאלות? היפלא מהשם כל דבר? אנשים... מה? אני לא מבין. אדם לא מאמין שכדוך הוא כל יכול? איך הוא ברא את העולם? איך הוא ברא את הג'ירפות? אתה ראית פעם לוויתן? רבותיי, אתם יודעים איזה גודל זה הדבר הזה של לוויתן שהגודל שלו הוא 30 מטר. הוא שוקל 300 טון. העורקים שלו, העובי שלהם נוסעים בפנים סמיטרלרים. סמיטרלרים נוסע בו חופשי. שתבינו. רבותיי, ראיתי פעם תמונה, לא זוכר מי זהירה לי את זה, תמונה, לקחו לב של לוויתן, לב, והעמידו אותו ברחוב. בן אדם עמד לידו, אתה יודעים כמו מה הוא היה נראה? כמו פלסטיק של שחמט, ששמת אותו ליד בניין. לב, אתה יודע איזה מפלצת? זה! תראה איזה מנוע! תראו איזה מנוע. רבותיי, אנשים רואים מנועים עוצמתיים של מטוסים, של ספינות, חדרים, מנוע חדרים זה. תגיד לי, ממה זה עשוי? מברזל. תראה לך שהייתי שם לסירה מנוע מבשר, והייתה נוסעת. וואו! מה וואו, אח שלי, זה מסיע לוויתן, תראה איזה מנוע. והמנוע הזה, אח שלי, לא עושים לו טיפול 10,000,
לא טיפול 200,000, לא 500,000, לא מכניסים לו, מחליפים לו פילטר אוויר ולא פילטר שמן, ולא מחליפים לו כלום, והלוויתן הזה יכול לחיות 100 שנה, 150 שנה, 200 שנה, תראה לי ספינה בת 100 שנה, ניתן לך מה שאתה רוצה. אתה יכול להראות לי, כן, זה אנדרטה ככה, בחיפה יראו לך איזה ספינה, שמשהו, כן. תראה, הלב שלך ממה עשוי, אח שלי, אתה בן אדם, הלב שלך ממה עשוי מבשר, ותראה כמה שנים הוא עובד. אוטו, עם כל זה שמטפלים בו ומחליפים לו במשך הדרך שלו, 10 שנים זה כבר אוטו ישן, 20 שנה זה אוטו מרכב מיושן, 30 שנה זה אספנות. אח שלי, אתה בן 30, אתה אספנות. אתה הרבה יותר מאספנות, כי באוטו החליפו כבר רדיאטור, והחליפו בדרך, החליפו בדרך כבר, אני עוד, מה לא החליפו שם, מה לא החליפו? החליפו מצבר 700 פעם, והחליפו והחליפו והחליפו, ולבד מהטיפולים שמחליפים ומחליפים, שמן, פילטר שמן, פילטר אוויר, מה לא מחליפים? רפידות ברקס, מה לא מחליפים? הכל מחליפים. ומה, עשה 170 אלף קילומטר, תגיד לי כמה קילומטר אתה עשיתם ברגליים שלך, אתה יודע? ותראה אנשים בגיל 80 והלב שלהם... מישהו פה החליף פעם פילטר אוויר באף? לא, מה שאתם טיפו? שם רחם עליכם, שלא יצרו אתכם על תוכנית חורף. שום כלום! ותראה בן אדם בן 80 איך עובד, בן 90. תלך לסין, תראה אותו בן 110, רץ לך את המדרגות של סין, אתה הולך אחריו בגיל 14, אתה מתעלף. מאיפה הכוח? תבח שמו ויתעלה ליד. איך יכול להיות שהאדם הזה לא עוצר לחשוב? מי ברא אלה? מי ברא אלה? אנשים מתפעלים, וואי, איזה מנוע, איזה אוטו, איזה מנוף. מה אתה מתפעל? ראית פעם פיל, אתה ראית איזה מנוף זה? אתה ראית פיל? וואלה, הוא בא עם האף שלו, רק לוקח את העץ, מאיך איפה לשים לך את זה? אתם מבינים על מה אני מדבר, על איזה עוצמות? רבותיי, אתם חושבים על פיל, הרגליים שלו, למטה, מי שלא יודע על הפיל, סוף הרגל שלו למטה, יש לו נעליים, לא של אדידס ולא של נייק. שום חברה בעולם לא תוציא כזה נעל. רבותיי, זה נעל שכל הרגל שלו למטה זה, הכל זה כמו ספוג. רבותיי, אתם יודעים מה זה להחזיק כזה משקל? תביאו לי נעליים, גבר שיעשה נעליים לפיל. הוא צריך לשים 5 טון על זה. יומיים, אין כלום. רבותיי, והדבר הזה הולך על זה 40, 50, 60, 70 שנה, והוא רץ. מי שחושב שפיל הוא כבד לא מבין שהוא רץ 60 קילומטר לשעה. רבותיי, זה חתיכת מפלצת, וזה הולך, וזה מרים, וזה אוכל, וזה טוחן, והשתבח שמו לעד, פילי פלאות. למה אף אחד לא רוצה לחשוב? עזוב את המנופים שלך. מטוסים, מאיפה למדו המטוסים בכלל את התעופה אם לא מבעלי החיים, מכל הנשרים ומכולם, מאיפה למדו את כל העבודה הזאת? אז אני שואל שאלה אחת, למה אנחנו לא צריכים לחשוב? מי ייתן לי לאכול? אח שלי. מי נתן לך עד היום? מה, אני אשמור את המצוות של השם? אני לא אזרע? מה אני אוכל? הגמרא אומרת, מי שנתן יומו, ייתן פרנסתו. אתם יודעים מה שאומר? מה שזה אומר? אחד אומר לך, אני לא יודע מה אני אוכל מחר. יש לך תשובה מאוד יפה להגיד לו, אח שלי, אל תדאג, יכול להיות שמחר תמות ולא צריך לאכול. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה דואג? רגע, אתה דואג שתחיה מחר? לא, בעזרת השם אני אחיה. איך אתה כל כך מאמין שתחיה? השם יעזור. אם אתה מאמין שהשם יעזור שייתן לך חיים, אתה מאמין שייתן לך גם פרנסה? אתה לא מאמין בזה? גם אל תאמין בזה? אז אומרת רבותי, יש לנו איזה חור באמצע, באמצע האמונה שלנו. אנחנו נתקעים באיזשהו מקום, מאמינים, כשמגיעים לאיזה נקודה, פתאום שם אנחנו נעצרים. רגע, אתה רוצה להגיד שגם פה השם יכול לעזור לי? לא, לא, יש לו בעיה עם זה, זה מאוד קשה לו, באמת, אני לא חושב שהוא... פה זה כבר מוגזם, זה מדי כבד עליו. רבותיי, אנחנו קצת קוקו לפעמים. קדוש ברוך הוא, אין מעצור לשם להושיע ברב או במעט. רבותיי, שנבין, אין אצל הקדוש ברוך הוא מגבלות. מגבלות קיימים אצל בני אדם. אצל בורא עולם אין דבר כזה כובד, אין דבר כזה גודל. אין דברים כאלה, רבותיי, זה לא מתחיל שם. שם הוא יכול הכל. היפלא מהשם כל דבר, היד השם תקצר, יש משהו שהוא לא יכול לתת, הוא יכול להכיל עם שלם 40 שנה במדבר, הוא יכול להכיל את כל העולם, והוא מאכיל עד היום, יום יום, זן מפרנס לכל מקרני רמי ועד בצקינים. והגמרא במסכת פסחים בדף קי"ז אומרת שתדע לך, לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו, אומרת הגמרא למה זה נקרא הלל הגדול? הודו לשם כי טוב, למה? לפי שכתוב בו, נותן לחם לכל בשר. שזה דבר גדול שהשם זן לכל בריאותיו. אתם מבינים מה שזה? הוא זן לכל הבריאות.
לנשר ולקוקייה, לציפור הדרור ולנמלה, לתולעת ולעכביש. אתם יודעים איזה בעס הזה להיות עכביש באזור שאין קליינטים? הוא טבע לך קורים באיזה פינה שכוחת כל, ויעזור השם, אולי יעבור פה איזה זבוב, אני יודע, זבוב טועה ופתאום ייכנס לו בזה. מאיפה הוא ייקח אוכל? אתם יודעים מה זה הכביש? זה בעסה, זה... נראה, אולי מישהו יגיע. והקדוש ברוך הוא שולח איזה זבוב, ואומר לו, תשמע, תעשה סיבוב, אדון זבוב, תעשה סיבוב. וזבום! והוא נכנס פנימה. והוא מנסה לצאת והוא לא יכול. למה? כי השם נתן לה הכביש בפה קורים, והקורים האלה מאוד דקים אמנם, אבל הם דביקים. והחוזק שלהם, רבותיי, מי שלא יודע, החוט הכי חזק בעולם, מהו? לא פלדה, קורי הכביש יותר חזק מפלדה. מה שקורי הכביש בעובי שלו מחזיק, פלדה לא מחזיקה. מי שלא יודע, כדאי לדעת. החומר הכי חזק בעולם קורי הכביש. מי שלא יודע, נראה מוזר, קורי הכביש, אני עושה ככה, אוקיי. יש לך מזל שאתה לא זבוב, היינו רואים מה קורה. הוא נתקע בפנים, רבותיי, זה מגיע הכביש, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. הנה השם שלח לי זבוב עד לפה. גם אם אין זבוב באזור, הוא יביא אותו ממקום אחר. אני סיפרתי לכם על שלמה המלך שהמדרש מספר. שלמה המלך הרי היה צריך לבנות את בית המקדש. הוא לא בנה את בית המקדש עם אבנים, עם ברזל. אסור להניף עליהם ברזל. אז מה הוא עשה? הוא הביא תולעת השמיר כדי לחתוך את האבנים. מי שלא יודע מה זה תולעת שמיר, עוד מהפלאים של הבורא, יש רק אחד כזאת בעולם. אתה מסמן על האבן פס, איזה אבנים? כמו של הכותל המערבי. מסמן פס, שם את התולעת, היא הולכת לפי הפס. כשהיא גומרת את הפס, האבן נפתחת לשניים. זה כמו לייזר. איפה יש דברים כאלה? יש גמרא, מי שרוצה לקרוא אותה, מסכת גיטין, פרק מי שהחזוק אורדייקוס, מי שרוצה שיקרא שם את כל הסיפור עם, עם אותו המלך של השינדלדים, ששלח שלמה המלך את השר צבא שלו, בנייהו בן יהוידע, ללכת לאבי. מי שרוצה יראה את כל הסיפור. תולעת שמיר. אומר שלמה המלך, אני שלמה המלך מספר לכם, תקשיבו טוב. פתחתי אבן שהייתה סגורה מכל עבריה, אין בחורים. שלמה המלך חכם מכל אדם. פתחתי עוד אבן שסגורה מכל עבריה. תולעת השמיר עברה עליה וחתכה אותה, ובתוך ליבה של האבן היה כזה חור, בתוך האבן סגורה, חור, ובתוך החור ישבה לתולעת עם מלא ירוק בתוך הפה שלה. אומר שלמה המלך, מאיזה מרכז פיצה הגיע השליח עם אופנוע להביא לה את העלה הירוק? כך שלא את שלמה המלך. מישהו מכיר את הפיצה הזאת שנכנסת לתוך סלעים? שיתקשר אליי, יגיד לי איפה זה. אומר שלמה המלך, תראה, אם הקדוש ברוך הוא שם תולעת בתוך האבן, הוא גם יביא לה אוכל לתוך האבן. איך? אל תשאל שאלות. אין חור, אבל יתקבל אוכל. כי בריאה של הקדוש ברוך הוא. אמונה. חבר'ה, אם אין לנו אמונה, לא מאיפה להתחיל ואין לנו מה לדבר בכלל. למה שאני אניח תפילין? אתה לא מאמין, אז מי יש במי לדבר? למה שאני אשמור שבת? אם אתה לא מאמין שברא עולם בראת עולמו בשישה ימים ונח בשביעי, למה שתשמור שבת? אם אתה מאמין בשטויות של כל אלה שמנסים למלא לך את המוח בכל השטויות שיש בעולם, רק לא תורה, הם יביאו לך כל מיני שטויות וכל מיני... רבותיי, דברים שכבר נכחדו מהעולם, שאפילו גויים לא מאמינים בהם, הם יביאו לך אותם. הגויים כבר לא מאמינים באבולוציה. גויים. הם אומרים שזה שטויות. תורה של דרווין, בלבון מוח. פה בארץ ישראל זה המקום היחידי שעדיין מלמדים את השטויות האלה. למה? העיקר שזה נגד התורה, מה זה משנה? זה נגד התורה? זה בסדר. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו יהודים. ואנחנו בנף של מקום, והאמונה היא מושרשת בליבנו, וזה נחלה לנו מאבותינו, כמו שכותב בעל התניא, לכל יהודי בתוך תוכו, רבותי, יש ניצוץ אלוקי. כולם מאמינים, וכולם יש להם את הניצוץ האלוקי הזה, צועק מבפנים, הלו. לכולנו יש גם שאלות בדרך, ודאי. למה ככה, ולמה ככה, ומה פתאום קרה ככה? יש אנשים שעוברים משברים בחיים, ויש להם כעסים על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה ככה? אני אגיד לו, פעם הבא לפני שעושה משהו, שיתגשר עליך, להתייעץ איתך. אנשים משתגע, שתובב להם בבור. תגיד לי, אתה... הטרם אדם תולד, אומר הנביא, תגיד לי, אתה נולדת לפני אדם הראשון, שאתה רוצה להבין את כל סדר הבריאה?
למה זה קרה ככה, למה זה התחתן, למה זה אשתו מתה, למה זה התגרש, למה זה הבן שלו בר מינן טבע ונחנק בגיל שנה בתוך אמבטיה, ולמה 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 יאמרו הגויים. אבל תדע לך דבר אחד, מה שאמרתי לך, מה אומר החזוני של אבא שלום. אומר החזוני של אבא שלום, תדע לך, המאמין אין לו שאלות, ומי שאינו מאמין לא יעזרו לו כל התשובות. אתם יודעים כמה זה אמיתי המשפט הזה? המאמין אין לו שאלות, כי אני מאמין בך, ריבונו של עולם. רבותיי, שבוע שעבר קרה דבר נורא והיום, שכולם מרימים גבה. רבי שמעון, מירון, יום גדול, אנשים הולכים לשמוח, מוסרים נפש, נוסעים שעות באוטובוס, עולים את הארבע רגליים, נדחקים בין אנשים רק להתפלל ולרקוד. מה עולה בסופם? וכל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם. מה קרה להם בסוף? הם חזרו הביתה? תינוקות, ילדים, צעירים, חתנים, שרק מישהו שלפני שבועיים נולדה לו בת, ראה אותה שבועיים וזהו. ילדים קטנים, מה זה? איפה רבי שמעון? איפה אלוקים? היה פעם איזה אדמור אחד גדול, שאלו אותו רבי, במה ארחת ימים? אתה יודע, בן 100, בן כזה. אמר להם, אני אגיד לכם, אתם יודעים למה ארחתי ימים? אף פעם לא שאלתי שאלות על הקדוש ברוך הוא. למי ששואל, כשבחור ברוך הוא יש לך הרבה שאלות, בוא אני אקח אותך למעלה, אני אענה לך על כל השאלות שלך. אז אני לא שאלתי ונשארתי פה. אתה שואל יותר מדי שאלות, בוא אני אקח אותך למעלה, אני אסביר לך הכל. אז אל תשאל יותר מדי שאלות. הוא יודע מה הוא עושה, ואם הוא עשה זה הכי טוב, זה שאנחנו לא בסדר, זה בטוח. הגיע לנו עונש, זה כן. אנחנו צריכים לחפש על הדרכים שלנו, לראות איפה אנחנו לא בסדר. לא להגיד, למה אתה עשית? למה אנחנו חטאנו? למה קיבלנו זפתא כי היינו לא בסדר? אנחנו לא בסדר. אנחנו צריכים לתקן את האחדות שלנו. אתמול, שיהיה בריא, הבן שלי רבי שמואל לקח אותי לאיזה, היינו בבית אבלים, שם ישמור איזה מישהו, הבן שלו נהרג על אופנוע באלעד, הרב ורדה, שמנחם אותם, ואחרי איזה שבוע, הבן שלי רבי שמואל אומר לי, אבא בוא, אני אומר עכשיו, עוד בית אבלים, אין לי כוח, בוא, ניסע לבני ברק, לחיות הזה, זה שאיבד את הבן שלו, היה עם שתי בנים ואחד נהדר, בסוף מצאו אותו שהוא נפטר בן 13 וחצי. טוב, סע. זה בני ברק, בוא ניסע. רבותיי, הגעתי לשם, בדיעבד, אחרי שהייתי שם, הייתי מוכן לשלם הרבה כסף בשביל להיות במקום הזה. אני רוצה להעיד לכם שבחיים שלי לא היה מישהו שחיזק אותי בחיים, לא היה לי רגעים כאלה של התעלות, כמו הרגעים האלה שהיינו שם איזה 40 דקות. הייתם צריכים לראות מה זה יהודי לדוגמה ומופת. לא כל המבלבלי מוח האלה, ירון לונדון, שיטיסו אותו ללונדון, הוא יישאר שם. אנשים בושה למדינה שבכלל הם מעיזים להראות את הפרצוף שלהם פה. אני שואל את עצמי שאלה, אדם אומר, מה לי ולאירוע הזה בכלל? בשבילי זה כמו שקרה בצ'רקסיה, זה משהו, מה לי ולדתיים האלה? שימותו. ככה מדבר בן אדם, כתב, אם היה מישהו חרדי, מעיז להגיד דבר כזה על אסון חילוני, חלילה שלא יקרה. כל המדינה הייתה פה זזה. אבל את מי אנחנו מעניינים בכלל? אבל אני רוצה לשאול יותר מזה, כמה יהודים חרדים היו בשואה? אתם יודעים כמה? יותר מחצי, אני חושב שאפילו רוב. אבל אני שואל שאלה, אז מה אתה ירון לונדון בלבל לי את המוח על השואה, בזמן שאתה אומר שבכלל לא מנות לך מה קורה לחרדים? אח שלי, מלא חרדים יתו בשואה, בשביל מה אתה עומד בהזקה? ואתה צועק עוד עלינו על הזקה? מי אתה בכלל? חתיכת אפס מאופס. תתבייש לך שאתה מראה את הפרצוף שלך. רבותיי, בן אדם כזה אין לו זכות להיות בארץ הזאת. הוא היה צריך לקבל צו גירוש. אני אומר לכם, צו גירוש, כמו מחבל, צו גירוש מהמדינה. כאלה מילים, אנשים מבקים על המתים שלהם, על תינוקות, ואתה אומר, מה אכפת לי? מה זה? זה, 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 זה לא אמיתי. אבל עזבו אותי ממנו, באמת לא מעניין אותי. עזבו אותי ממנו. בואו תשמעו בן אדם. לא כלומניק, תשמעו בן אדם. אבא שאיבד בן. אותי אנשים באים פרמדיקים, פרמדיקים מרוסקים, אתם יודעים, ראו שם מראות, כמה שהם כל היום עסוקים בדברים, מראות כאלה אנשים לא ראו, רבותיי, שלא נראה גם. זה מטורף. אם אתה מסתכל על השמות שלה שנהרגו ואתה עוקב אחריהם,
אתה רואה שהקדוש ברוך הוא בחר אותם בקפידה רבה, רבותיי, כולם קדושים, מפחידים. אנשים גם כן, כאילו חשו מה שהולך לקרות להם. ממש, אחד בן 24, כל הדרך מצלצל לאמא שלו, אמא שלו אומרת, שמה, זה הבן הזה, הבן הכי, הכי אריה שיש לי בבית. הכי עצמאי. הוא הולך למקומות, הוא לא רואה בעיניים, הוא מסדר הכל. הוא, בחיים לא שומעים אותו. הוא נוסע למירון, הוא מצלצל לאמא כל רגע בעשה. אמא, אני לא מרגיש טוב, לא יודע. לא נראה לי, אני לא יודע, לא נראה לי הנסיעה הזאת. אמא, אני לא יודע מה קורה איתי, אמא. אמא, מה? אומרת, תגיד, מה קרה לך? אתה, אני לא מכירה אותך ככה, מה קרה לך? לא יודע, אולי אני אחזור, אולי... ובסוף הוא נהרג שם. בטח את זה, אתם כמה שמעתם. לפני שאני מגיע לכם מה שסיפר אותו האבא חיות, יש אחד שקראו לו הרב נתנאל שמעון סלומון. הוא נהרג שם גם כן. הוא כתב מכתב ביום חמישי. הוא מסר אותו ליד של החבר שלו, ואמר לו, אל תפתח אותו עד יום ראשון. שהוא עזר. לאן אתה הולך? תשמעו מה כותב במכתב, אתם לא מאמינים. יום ראשון פותחים את המכתב. במקום להתמלא אכזבה, לקבל את הכל באהבה. במקום להיות נוקשה, להיות גמיש. במקום לרטון, לתת לשכל את השלטון. במקום לקטר, להודות יותר. במקום להתלונן את הרע, לסנן. במקום לטבוע במים, לומר הכל משמיים. במקום להאשים את כל העולם, לזכור מי הגדול מכולם. שמעו מילים של בן אדם. במקום להתרתח, לנשום עמוק ולהתמתח. במקום להתעצבן, על האמונה להתאמן. במקום לראות שחור בחצי המלא לבחור, במקום בדיכאון לשקוע, לזכור שמכל ניסיון אפשר לגבוה. כי השם קובע את המצב ואתה את מצב הרוח. מתי בן אדם נותן פתק כזה ואומר, תפתח אותו ביום ראשון. הוא נוסע למירון ולא חוזר. אנשים נמצאים במירון תחת... ומה האבא זה אומר? הוא בא, הפרמדיק, ומדבר איתו, אומר לו, תגיד לי, שנה הבאה אתה תיסע למירון? תסלח לי שאני שואל. אומר לו, מה? שנה הבאה, שבוע הבא אני הולך למירון להגיד תודה רבה לרבי שמעון, שהוא בחר בבן שלי. אתה יודע איזה בן צדיק? מי יכול לבחור לבן שלו מוות יותר טוב מזה, הוא אומר לו. תגיד לי, כמה אנשים אתה מכיר, הוא אומר לו, שזכו למות עם שמע ישראל? כמה? כמה נחטפים? אומר, זה לפני זה, רבותיי, היה שם דברים, מי שראה את המעמד, מבין על מה אני מדבר. בחיים, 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 תבדקו אותי, בחיים, בקבר של רבי שמעון ביום ל"ג בעומר, אין שירי נשמה. שם זה הכל קצב, הכל עפים באוויר. פתאום השנה, אני מאמינה. מישהו שמע את השירים האלה? רבותיי, אתם יודעים מה זה השיר הזה? הלחן הזה של השיר הזה, חיבר אותו אדמור, לא זוכר איזה אדמור זה היה, בשואה, בתוך הרכבת לתאי הגזים. והוא אמר שם בתוך הרכבת, מי שיעביר את הלחן הזה, אני מבטיח לעולם הבא. אחד מהתלמידים קפץ מהקרון החוצה, והוא העביר את הלחן הזה עד היום. זה לחן שיצא ביום השואה. הם שרים אותו עכשיו. מה קרה לכם? תגיד, אתם בסדר? מה הם שרים? רבותיי, האדמו"ר צועק שמע ישראל. השם אלוקינו, השם אחד, 20,000 איש. מי שראה את המעמד, כולם צועקים שמע ישראל. הוא אומר, הבן שלו זכה למות אחרי שמע ישראל ואחרי רגעים של הוד כאלה. הוא אומר, תגידו לי, זה נראה לכם דברים סתם? הוא אומר, באה כתבת מגלי צהל, שלום, טה-טה-טה-טה-טה, אתם מבינים, הבלבולי מוח שלהם, אני רוצה לשאול אותך, את מי אתה מאשים? מי השם? זה אומר לה, השם? בשמיים, שתפח שמו לעד. אתה טוב, טוב, השם, אבל מי השם? אמרתי לך, השם בשמיים. אז אומרת לו, אני מבינה שאתה לא רוצה לדבר, אני מורידה לך את כל המיקרופונים, הכל, בוא תדבר רק איתי, תגיד לי מי השם. אמר לה, את רוצה שבאמת אני אגיד לך מי האשמים? זאת ניתה בפסית, אומרת לו, כן, אומרת לו, כן. תוציא דפת, תתחיל לרשום. האשם הראשון. היא מבסוטית, באה לכתוב. אומר לה, האשם הראשון, זה אני. אני הבאתי את הילדים שלי למירון, שתי ילדים ותלמיד שלי. שתיים מתו בגללי, בבקשה. אמרת לנו, באמת, אתה רוצה להיות רציני? אומר לה, טוב, לא רוצה את זה, משהו אחר. הרכבת שהביאה אותי לפה, הנהג שם פושע, הוא הביא אותי לפה. אמר לו, אתה רוצה להיות רציני? הוא אומר לה, כן, השאטל זה פושע הכי גדול. האוטובוסים האלה הילאו אותי עד להר. הייתם צריכים לשמוע אותו. רבותיי, אתם לא מבינים איך הוא מדבר, אריה. אומר, ואחרי זה הכוחות הביטחון שנתנו לי לעבור פה בהר, לעלות למעלה. תגידי לי, נכון שכל מה שאמרתי, תקחי את הנייר, תזרקי לפח? תזרקי את כל השטויות שלך לפח. הכל שטויות. השם כיוון אותנו. אומר, תקשיבו טוב. הגעתי למירון בחיים שלי,
לא הייתי במירון בליל ל"ג בעומר. הייתי במירון, בליל ל"ג בעומר לא הייתי. מי שיודע מה זה לראות בליל ל"ג בעומר את מירון, זה רבותיי, זה מרגש. זה חתיכת סרט, זה נסיעה. אני מכיר אנשים שיצאו בשעה 3 בצהריים, הגיעו ב-9 בערב, 6 שעות רק נסעו בהלוך. בחזור, בבלגן שהיה, בלגן שהיה, בכלל אנשים יחזרו אחרי 10-12 שעות, מטורף. רבותיי, זה מסירות נפש, אין דברים כאלה, אבל מי שמגיע לשם, רבותיי, מתעלף, מתעלף. אני אומר לכם, לראות את המחזה הזה, זה הזיה. אתה רואה את כל עם ישראל, אבל את כל עם ישראל. דתיים חילונים, כיפה של נחמן מאומן, כיפה של עושה שלום במרומיו, כיפה של קרמבו, כיפה של צוף גניות. אתה רואה שם אנשים מתנחלים, אתה רואה שם אנשים עם סנדלים תנכיות, סנדלי שורש, נעלי טיפול שורש. אל תשאל מה אתה לא רואה שם. נכנסיים של פיל, נכנסיים של גמל. אתה רואה שם, איך אתם רואים אנשים, מישהו היה שם חופש לתרנגול, הוא אומר. מה? הוא בא עד שם המטומטם הזה, חופש לתרנגול, להראות לאנשים שאסור לשחוט תרנגולים, השחיטה היהודית היא אסורה. הוא בא עד שם המשוגע הזה. גם אותו רב שמעון קיבל את המטומטם הזה. תבוא, אולי תקבל גם כן, אולי יתנו לך שכר, אולי התרנגול, אולי יקבל, הנותן לה שכבי בינה, אולי שם ייתן לה שכבי בינה, אולי. אתם מבינים על מה אני מדבר? הוא אומר, אני יורד מהאוטובוס, ואני רואה את ההר, אני מתעלף. אתה רגיל לבוא עם אוטו, אתה עולה על ההר, פתאום אתה רואה את כל ההר אנשים, אתה לא יודע מה, אתה לא יודע, אתה לא מוכן. הוא אומר, ויש שם מסכים, מי שיודע, יש שם מסכים, יש שם מחלקים שוקו, מחלקים עוגות, מחלקים סטייקים, מחלקים, זה מטורף. רק אצל החרדים יש פערים כאלה. תאכל, תשתה בחינם. תראו את זה לחילונים שיתנו לך פופקורן אחד בחינם. אגרוף לתוך העין תקבל, ואולי. גם זה אולי. אין דברים כאלה. הכל חסד, חסד. הוא אומר, ותארו לעצמכם שעם כל זה, שאני בן אדם מאוד סקרן, לא נעצרתי אפילו ליד דבר אחד. עלינו את כל ההר במכה אחת. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, חבר'ה, תמהרו, אתם צריכים למות. מה אתה אומר? אומר לי, איך זה יכול להיות? אנחנו רצים את כל ההר. אומר, הגענו לרבי שמעון, עד לציון. רבותיי, להיכנס לציון זה למות. מי שנכנס פעם לציון זה... הוא אומר, נכנסנו לציון. הילד שלי בן 13.5, זה שנפטר, הוא אומר, הילד שלי בן 13.5, אומר, כשנפלנו, לא פחדתי שמישהו ייפול עליו, פחדתי שהוא ייפול על מישהו, הבן שלו היה 1.80 מטר, 13.5 מטר 80. אומר, כזה הר. הוא האחרון שפתחתי עליו לדאוג לו, ודווקא בסוף הוא נפטר. אומר, היינו בציון, התפללנו, יצאנו משם, רקדנו בחוץ. הבן שלי אומר לי, אבא, אבא, אני מרגיש הערה גדולה, אבא, אני רוצה עוד סיבוב. אמר לו, בעוד סיבוב, רקדנו. מה עכשיו? אומר לי, אבא, אני רוצה לראות את ההדלקה. אמר, לא יודע איפה ההדלקה. בקיצור התחילו ללכת לכיוון של ההדלקה, הגיעו לתולדות ההר. הוא אומר, עומדים שם, מלא אנשים. מלא אנשים. מחכים להדלקה, פתאום בא אליי מישהו, איזה אחד, קוראים לו רביבו כמדומני, ריש גדול גבוה. אני תגיד, אתה משוגע, אתה נמצא פה עם ילדים? אה, אתה נורמלי? פה לעמוד עם ילדים, עוד מעט עושים פה ריקודים, אם עכו לך ילדים, בוא צא החוצה. לאן הוא הוציא אותו? לשביל הזה, איפה שכולם מתו. הוא פינה לו את הדרך, והכניס אותו לשם. הוא עכשיו הרגיש רגשי אשמה. הוא בא אליו לבקש ממנו סליחה. אומר לו, תגיד לי, אתה לא חושב שאתה גאוותן? אולי אתה אלוקים? אולי נתפלל אליך? למה אתה הבאת אותי לשם? שמו, רבותיי, אתם שומעים את הבן אדם, אתם מתעלפים. הוא אומר שאתם לא מבינים כמה הוא מודה לקדוש ברוך הוא שבורא עולם בחר בבן שלו להיות מאלה. דרך אגב, היום הבן שלי רבי שמואל נראה לי מאמר של הבן איש חי. הבן איש חי כותב בספרו בן יהוידע שבזמן המשיח ימותו 45 אנשים באזור של הגליל ומשם תתחיל הגאולה הגדולה. משהו פלא פלאות. איך אני ראיתי את זה בבוקר? פלא פלאות. רבותיי, מי שמסתכל על האנשים האלה לא נתפס. איזה אמונה. אנשים מספרים לך סיפורים, הם שוכבים למטה ונופלים עליהם אנשים, נופלים עליהם אנשים. שלב 12 איש, הוא לא יכול לנשום, הצלעות שלו, הוא לא יכול, הריאות שלו נמעכות. והם מדברים האחד עם השני למטה. אחד אומר לשני, בוא נגיד מזמור לתודה. מה מזמור לתודה? מתחת לדרך, דורסים עליך. מזמור לתודה. הם מתחילים להגיד מזמור לתודה. הוא אומר לו, אחרי זה, בוא נגיד עוד פעם מזמור לתודה. אמר לו, תשמע, אחי, אני לא נושם. הוא אומר לו, הגיע הזמן להגיד קריאת שמע. מתים. הוא אומר לו, אח שלי, אתה מבין? אני מרגיש מישהו דורך לי על האף. אני לא יכול לנשום. אני מוחל לו. ריבונו של עולם. מישהו שומע, בן אדם מדבר. ריבונו של עולם, אני ראיתי מוחל וסולח לכל מי שדורך עליי. ואתה איפה יש שם כזה, תגידו לי.
יימח שמכם. אנשים היו כללים, לא יודע את מי. בנו של עולם מרן, מוכל וסולח, וגם אם בגללו הוא ימות, הוא אומר ככה, וגם בגללו זה סיבת מותו, הוא מוכל לו. איפה יש עם כזה, תגידו לי, אתם רבותיי, אנחנו צריכים להתגאות, שאנחנו שייכים לשושלת כזאת, לבני אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו צריכים לרקוד מצד אחד ומצד שני לבכות על המעשים שלנו. אני אמרתי, רבותיי, תראו, כל הדרך זה מראה לדבר אחד. כל העניין הזה של היום הזה, זה הרי יום שבדיוק אחרי שפסקו למות על ידי רבי עקיבא בגלל שנאת חינם. שימו לב רבותיי, מה קרה כשאנשים נכנסו לתוך הטבעת הזאת, מה שנקרא צוואר בקבוק הזה? מה קרה שם? מי שהיה פעם בתוך מערכת כזאת, בתוך מקום כזה של צפיפות, ויודע על מה אני מדבר, במירון, או אני הייתי פעם בהלוויה של הרב כדורי עליו השלום, היה שם 350 אלף כמדומני בזמנו, אנשים אומרים, שמה, היית הולך אחורה. כן, היית הולך אחורה, היית הולך קדימה. אומרים, שטויות. חבר'ה, אתה נמצא בתוך מקום, יש לך אדם מפה, אדם מפה, אדם מפה, אדם מפה. אתה לא מזיז את הרגליים, אתה זז לבד. ככה, ככה, כמו גלים. אתה נשלט, אתה בכלל, אתה כמו עלה נידף. אין שליטה. שתבינו על מה אני מדבר איתכם, זה מטורף. אני ברגע האחרון הצלחתי לברוח, עליתי על מדרגות של, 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 של כניסה לחצר, ועמדתי שמה שהלוויה הלכה. עוד רגע היינו נדרסים, השם ירחם ישמור ויציל. אז תבינו על מה מדובר. מה זה אומר? וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. אני תלוי בך, אתה תלוי בי. שמתם לב? שאנחנו עכשיו דבוקים אחד לשני, מה זה אומר? אם חלילה אני עושה טעות, אני יכול להרוג אותך וחס ושלום להרוג אחרים. אם אני עושה תיקון, אני נזהר, אני יכול להציל אותך ולהציל רבים אחרים. מה זה אומר? חברים יקרים, תזכרו שאנחנו מחוברים האחד לשני. אתה עושה טעות, אתה פוגע במישהו, אתה יכול להזיק. תדע לך שהאחדות שלנו היא תנאי וערובה לקיום התורה. ואם אתה פוגע, אתה יכול לעשות נזק נורא והיום. ויכולים חלילה למות מזה אנשים. ויכולים להגיע מזה צרות צרורות בר בינן על סונה ישראל. אז כל אחד צריך לדעת, בואי נה, אני צריך לשמור על האחדות. אני צריך לשמור על האהבה, אני צריך לא לשנוא, אני צריך לא לדבר לשון הרע, לא להזיק בפה שלי לאחר. אנשים לא יודעים, יש הלכה בהלכות לשון הרע. אתן לכם דוגמה, מה זה לשון הרע? לשון הרע זה אמת. אני אומר על מישהו משהו אמיתי. רכילות זה משהו אחר, רכילות זה אני אומר, הוא אמר עליך. הוא אמר עליך כך וכך. לשון הרע זה אני מספר לך סתם, אתה יודע, הוא עשה כך, גנב, הוא עשה כך וכך, זה לשון הרע. יש עוד דבר שהרבה אנשים יודעים שזה לשון הרע. מישהו בא מספר לך סיפור. מספר לך משהו אישי. ואתה יודע שהוא לא רוצה שתספר את זה למישהו אחר. או שהוא אמר לך בפירוש, אל תגיד למישהו אחר. גם אם הוא לא אמר לך בפירוש, וסיפרת למישהו אחר, זה נקרא לשון הרע. אסור לספר סוד. מי שמספר סוד, עושה עבירה של לשון הרע. הגמרא אומרת, מדי שכל שאמר לו חברו, הרי הוא בבל תאמר שאומר לחברו לך תאמר, שנאמר, ויאמר השם אל משה, למור. השם אמר למשה ואמר לו למור. אם לא היה אומר לו למור, אסור לך להגיד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, בוא נשמור. חבר שלך שמח עליך, למה יצאת לא טוב? הוא שמח עליך, אז למה סיפרת למישהו אחר? הוא לא רוצה שידעו. בא מישהו? אח שלי, תגיד מזל טוב, אני מאוד שמח. חבר שלך טוב, אשתי בהיריון. תוך דקה כל השכונה יודעת, אשתו שירו בנו. תגיד לי, מה העניינים אתך? אתה משוגע אתה? לא, אני שמח בשבילו. תעשה טובה, תשמח בשקט. מה הקטעים האלה? מישהו מספר לך, אח שלי, אני, ברוך השם, יש איזו דירה, אני מתעניין בה. שמח, סמור עם עיניים, אז הוא כבר כל כך משמחה, לא, הוא יכל לבלום, והוא סיפר לך כי הוא רוצה שתשמח איתו. אתה הולך לספר את זה לכל השכונה וקלקלת לו את הכל. זה הגיע לאוזניים שלא צריך להגיע. בשביל מה? למה אנחנו אוהבים לפטפט? אבל יש קטע שאנשים אוהבים, חס ושלום, מישהו נפטר? שמעת מי מת? הוא מתקשר להודיע. תגיד לי, מה אתה, בית העלמין? מי אתה? חברה קדישה? מה יש לך אתה? מה אתה מתקשר להודיע? מה הסיפור? חז"ל אומרים מסכת פסחים, זה נפסק להלכה בשולחן ערוך. אסור לספר שמישהו מת. הלכה. מוציא דיבה וכסיל. שמעתם את המילים? מישהו מת, אסור לך להודיע. הרב עובד ידן, יש לו שאלה בהלכה, איך מותר בכלל להוציא מודעות אבל שמישהו מת? אסור להודיע. התשובה שלו היא רק אחת, רק בגלל כבוד המת, שבשביל שיבואו לכבד אותו במותו, אם לא היה אסור להוציא מודעות. מי יודע, יודע, מי לא יודע, לא יודע. הלכת לבית כנסת, ראית מישהו מתפלל שחרית.
מתפלל שחרית, והוא לא יודע שאבא שלו מת. ומי שאבא שלו מת בר מינן, הוא עונן, אסור לו להתפלל. הוא הולך מזכה אותו. הוא עשה עבירה. אל תגיד לו, הוא לא צריך לדעת, תן לו להמשיך להתפלל. הרב עובדיה אומר, בעל הלך עם אשתו לחתונה, הם רוקדים, אמא שלה מתה. אסור לו להודיע שאמא שלה מתה, שאשתו שם תמשיך לרקוד, שתאכל בחתונה, שתעשה קילי-לי-לי-לי-לי, אמא שלה שם מתה והיא עושה קילי-לי-לי, תמשיכי. מה הקשקושים האלה? אנשים חושבים, מה אתה... אמא שלך מתה. מזכה ערבים. מה אתה רוצה עכשיו? מה אתה רוצה? שוגע! רבותיי, בואו נתחיל ללמוד להיות בני אדם אמיתיים עם שכל, מה שהתורה רוצה מאיתנו. לא מדומיינים ומבולבלים. לאהוב את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה להתבונן. לחיות באמונה אמיתית. לדעת שיש כאן בעל הבית. לדעת שיש כאן מנהיג לבירה. לדעת שהעולם הזה יום אחד נגמר. ובסוף כולם עוזבים פה. אף אחד לא נשאר פה. אף אחד לא נשאר פה. יש אנשים בטוחים שהם המצילים. כולם יצאו והוא יישאר. אח שלי, כולם עוזבים פה. יש ספר שנקרא גשר החיים. גשר החיים זה מדבר על הלכות אבלות בר מינן שלא נצטרך. ושם הוא מספר סיפור. סיפור מדומיין, אבל אמיתי. הוא אומר, אמא אחת נהייתה בהיריון. יש לה תאומים בבטן. שני התאומים האלה גדלים בבטן של אמא. חודש, חודשיים, שלוש, ארבע. ואחד אומר לאחיו, אח שלי, תראה איזה עולם אנחנו נמצאים. נמצאים בתוך הבטן של אמא שלהם, תראה איזה כדור. אומר לו, אח שלי, כן, כדור, כדור. אומר לו, אח, אבל אתה יודע שפה זה לא תחליט. פה נמצאים רק 9 חודשים, ואחרי זה יוצאים החוצה לעולם פילי פלאות. אתה לא נורמלי, אתה משוגע. איזה, מה יש יכול להיות פה חוץ מזה? אין כלום. אומר לו, תקשיב לי, יש עוד עולם. עזוב אותך, נו, אתם הדתיים, השטויות שלכם. פה וזהו. אחרי 9 חודשים, מתחילים צירים. מי יוצא ראשון? האח הדתי. זה שהאמין. פתאום זה שלא מאמין, נמצא בפנים ומתחיל לבכות. איפה אח שלי, מסכן? טמבל הוא לא מסכן, הוא יצא לעולם גדול. אתה מסכן. מי שמסכן זה אתה. עוד רגע, גם אתה תיוודע ותשים לב על הטעות שלך. שתצא החוצה, פתאום תגלה ששם זה היה כתחנת מעבר. פרוסדור. צוואר הרחם, פרוסדור הרחם. יציאה החוצה. אח שלי, זה מעבר. אנשים בעולם הזה רואים אנשים שנפטרו לעולמם. איך אמר לי? אם דומני שיהיה מרי רון אמר לי. אמר שאחותו אמרה לו, אתם הדתיים יותר קל לכם. בטח יותר קל, יש לנו אמונה. אנשים מישהו בר מינן מת להם, סורטים את עצמם, קוראים את השערות, מרביצים לעצמם. אנחנו מאמינים, בני מאמינים. אנשים באו לבתים של הורים ששיקלו את ילדיהם ופחדו להיכנס, פחדו שלא אולי יצעקו עליהם ובגללכם. ויצאו מחוזקים, ההורים אמרו להם תודה וישר כוח, כי הם חיים באמונה. רבותיי, אמונה זה מתנה. האמונה זה עוצמה. מי שיחיה באמונה, רבותיי, לא משנה מה יעבור עליו בעולם הזה, הוא תמיד יחייך, הוא תמיד ישמח. הוא תמיד ידע שכל מאן דאביד רחמנא לטב אביד. איי, אני לא מבין. צודק. אף אחד לא אמר שאתה מבין. אבל דבר אחד אתה כן חייב להיות בטוח בו, שזה רק לטוב. יום אחד יבוא אז ימלא שחוק פינו, אנחנו נגיד וואו. וואו. איך אמר לי, איך סיפר לי, שיהיה בריא דניאל. שמעו, הלוויה, בחורים, שני בחורים, נרחסים, בחורי ישיבה, חמד של בחורים, ירא שמיים, שנהרגו שם. יצאו מרחסים, נלחמו עם האוטובוס שיקח אותם. עוד מעט לא לוקח אותם, ונסו. כי הם היו צריכים להיות שם. האבא אומר, האבא הזה שהיינו אצלו אתמול, אומר, תראה, אנשים לא נורמליים. אומר שהוא הראשון שנפל. אומר, תגיד לי, מה הסבירות? הראשון שנפל וכולם עליו. מי הראשון שצריך למות? אומר, הוא. אומר, אבל רבי שמעון לא בחר בי, אני לא שווה גרוש. הוא לא רוצה אותי. אומר, אתה לא טוב. אומר, רבי אלעזר, רבי דוד אבו חצירה, שלח לו שליח לאבא הזה. אומר לו, שלא תיפגע, אני רוצה להגיד לך. רבי שמעון בחר בכי טובים.
אז הוא אומר, הבנתי שאני לא מהטובים, מה אני אעשה? אני יודע שאני לא טוב. אתם שומעים על מה אני מדבר? אז הבחורים האלה מרחסים ונלחמים. אז מה מספר הראש ישיבה בהלוויה? הוא אומר, הם באו אליי וביקשו שלהתקבל בישיבות טובות, שאני אסדר להם ישיבות טובות, שאין שם בחורים מדומיינים ולא עם אייפונים, מקומים בחורים קדושים, צדיקים. אומר הרב באמצע הלוויה, ואני רוצה לבשר לכם, תלמידי היקרים, שהתקבלתם לישיבה של מעלה, לישיבה של רבי שמעון בר יוחאי. וכולם בכו. ואתם חושבים שזה, פה אנחנו בוכים, הם שם רוקדים. אנחנו לא מבינים כלום. עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה, תחתונים למעלה, אלה בוכים, אלה שמחים. אנחנו לא מבינים שום דבר. אבל צריך לדעת בוודאות רבה, שכל מה שהשם עושה זה רק טוב. מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו זה עיני בשר. ודאי שאנחנו היינו מצפים שזה לא יקרה. ודאי שאנחנו לא צריכים לרצות מצבים כאלה, צריכים להתפלל שלא יקרו ולא ישנו דברים כאלה. אבל צריכים לדעת באמונה שלמה, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. שהקדוש ברוך הוא לא ינסה אף אחד. אבל תדעו לכם את מי הוא שהוא מנסה? אם הוא כבר מנסה, הוא מנסה תמיד את החזקים. את החזקים הוא מנסה, כמו שכותב המדרש, על אברהם אבינו, בזה אני מסיים. אברהם אבינו אומר המדרש, והאלוקים ניסה את אברהם. אומר המדרש, מה זה והאלוקים ניסה את אברהם? משל למה הדבר דומה? אומר אחד שמוכר קנקנים של חרס בשוק. אז הוא הולך עם הקנקן בשוק, יש לו קדים חזקים, אז הוא מקיש על הקנקן, פום, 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 דופק עליו. חבר'ה, תסתכלו איזה קנקנים חזקים יש לי. הוא אומר, תגיד לי, אותו מוכר קדים, אותו מוכר קנקנים, אותו מוכר קדי חרס, שהוא עובר בשוק, איזה קדים הוא ייקח לדפוק עליהם? הוא ייקח את המחרבטים שייתן לו מכה אחת ישבר? הוא ייקח את החזקים? אומר המדרש, זה בדיוק אותו דבר, שכשהוא רוצה לנסות מישהו, אולי יבחר איזה אחד יקבל מכה כולו, יתעקם לו. אוקיי, אחד, כמו אברהם אבינו, פום, פום, ואתה ידעתי כי יראה לו כמעט, ראיתם את מי ניסו? ראיתם איזה הורים? עוצמות! אחד בוכה שם, בוכה, גם כן מירושלים, מבית שתי בנים. אחד בן 18, אחד בן 13, רחם השם. שתי ילדים, בום, שנייה אחת הוא איתם בזה וזהו. בנו של העולם, רק אל תיקח לי את האמונה. את הבנים לקחת, את האמונה אל תיקח. אמונה זה הכל. ביטחוני בצורי זה אוצרי, זה השיר של הסטייפלר. רבותיי, ביטחוני בצורי, אנשים בתוך התופת, בתוך התופת, בתוך התופת, בתוך התופת הנוראה של הגרמנים עם מחשמם. לא ויתרו, נלחמו עד טיפת דם האחרונה. שמעו סיפור, אני חייב לספר לכם את זה. סיפור הרב זילברשטיין. אחד היה בשואה, חמש שנים, כמה שנים זה שרד שם, כמה שנים הוא היה בתוך השואה שם, בתוך התופת, ויום אחד מגיעות בעלות הברית, והוא שמר על עצמו ברמות שאין דברים כאלה, וקלה כבחמורה. אומר לו, עכשיו, הנאצי עם שמו, האס-אס, יודע, שעכשיו מגיעים כוחות הברית להציל אותם. הוא לוקח רובה מכוון ליהודי הזה בראש, אומר לו, תראה, אתה שמרת פה על המצוות בצורה, אני אומר לך, אני מעיד, אין דברים כאלה. קלה כבחמורה, לא נגעת, אני ראיתי אותך, עקבתי אחריך. אמר לו, אבל זה, אתה יודע למה? שמרת כי רצית להינצל. רצית להינצל, וזה שמרת. אומר לו, אבל עכשיו אתה יוצא לחופש. בוא נראה אם גם עכשיו אתה תשמור על התורה שלך. תאכל את החזיר הזה. אמר לו, תקשיב טוב. עמד היום, בתוך התופת, שלא ידעתי שאני אחיה מחר, לא אכלתי. עכשיו שאני יודע שאני יוצא, אני אוכל? תראה בי 700 כדורים גם אני לא אוכל. אני לא עובד אותך, אני עובד את האלוקים. בבקשה, תראה בי. אני פה לפניך. חזיר לאכול? מותר לאכול חזיר או אסור לאכול חזיר במצב כזה? אסור! מותר לאכול חזיר בפיקוח נפש. פה שגוי מצווה עליך לעבור על דת, וזו הכוונה שלו, אפילו מלך להחליף צבע של שרוכים של נעליים אסור. תיהרג ואל תעבור. גמרא מפורש במסכת סנהדרין, ככה לך משוכן ההוא. תהרוג! ירה בו, הרג אותו. מה אתם אומרים? אללה חמש, כל השנים שמר, מה נהיה? תקשיבו טוב. נולד לו, הייתה לו בת, נולד לו נכד. הנכד שלו, רבותיי, איש עסקים גדול בארצות הברית. הוא הולך בארצות הברית, יום אחד הוא נוסע, ואשתו מצלצלת אליו. אומרת לו, בעלי היקר, תקשיב טוב, לא הספקתי להכין אוכל, תעשה טוב, ותקנה אוכל באיזה מסעדה, אוכל מוכן. הוא נכנס לקנות אוכל מוכן, עומד בתור, תור מלא תור, במסעדה, כל דבלות וטרפות. פתאום, באמצע שהוא בתור, הוא נזכר שסיפרו לו שסבא שלו נהרג על חזיר בשואה. אומר לעצמו, תגיד לי, אתה מטומטם? סבא שלך נהרג שזה, אתה קונה את זה ככה?
הוא פתאום הרגיש כזה בושה, הוא הסתובב, הלך הביתה, אמר, אני נשבע, יותר בחיים לא אוכל טרפה. קיצור, בא הביתה, אמר את זה לאשתו, אמרה לו, אין בעיה. לא אוכלים טרפות, אוכלים כשר. התחילו לאכול כשר, התחיל לשמור שבת, התחיל זה. לכאורה היינו אומרים, מה עשה הסבא הזה? אז נהרג סתם. אתם יודעים מי זה האיש הזה היום? מי זה האיש הזה? זה שסיפרתי לכם עכשיו עליו. אתם יודעים מי זה? הרב וליס, זה שהרקים את כל ארגון ערכים. שמעתם? זה יצא מהסבא הזה. שעמד ככה, ואמר, תמות אתה ועוד 100,000 כמוך. למות בסוף מתים במילא. אני אשמע בקולך לאכול חזיר? איפה נפלת? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אמונה זה עד הסוף. ומי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא מפסיד אף פעם. כל אחד מאיתנו יתחזק, נזכה כולנו רבותיי לחיזוק אמיתי באמונה. נזכה לגאולה שלמה, לבשורות טובות. נזכה בקרוב באמת לשמוע כל שופרו של משיח, תחיית המתים, ואז נראה את כל העם ונרקוד איתם, והם יגידו לנו את הזכויות שלהם. נזכה לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון.